שמחי קודשה וחושכים, כן. ברשותכם, למרות שאנחנו בפרשיות שמדברות על, עדיין על יצחק, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק, למרות זאת, החיבור בין האב והבן, החסד והגבורה, החיבור הזה בא להוליד את הבחינה השלישית, שהיא גם כן בחינה משולשת. לא רק שלישית, אחרי הבחינה הראשונה והשנייה, אלא היא בעצמה בנויה משלוש מדרגות. מדרגת האיזון, מדרגה של בניין משולש. ואותו יעקב, שהוא בעצם הבסיס לעם ישראל, היום החלטתי דווקא לדבר על העניין הזה שיוצא מן השניים בשיעור שנקרא, כן, בגנזה יושב אוהלים. ויעקב איש תם יושב אוהלים. מה הפירוש העניין הזה של יעקב איש תם יושב אוהלים? חז"ל דרשו יושב באהולי שם ועבר. כן, יושב אוהלים בריבוי. מה הוא עושה בישיבה הזאת? למד אצלם תורה. יש לבאר טעמו של דבר שבית המדרש נקרא אוהל, כמו שמצינו כאן. האם זה דבר טבעי? מה הקשר של הדברים במובן שבית המדרש נקרא אוהל? למה הוא נקרא אוהל? וכן בדרשת חז"ל, אדם כי ימות באוהל. אין התורה נקנית, אלא למי שממית עצמו עליה. הרבה עניינים שאנחנו רואים דווקא בלימוד התורה, שקשורים לאוהל הדבר הזה. מה הפירוש הדבר אוהל? ראינו כבר שאותו אוהל מופיע כבר אצל אברהם, ואותו אוהל מופיע בכמה מדרגות, אצל שרה אימנו. כן, האוהל, בהי הידיעה. וכאן יש לנו עניין של אוהלים. עוד שאלה, וכן מה טובו אוהליך יעקב? כן, כי אוהלים ניתאיו בברכות בלעם, שנדרש על אהולי תורה. גם כאן העניין של אוהל קשור איכשהו לעניין של תורה. והנה אוהל לשון ארעי ולא דירת קבע. אוהלים זה לא דבר שהוא סולידי, חזק, מבוסס. אז יש שאלה פשוטה, למה נקראו בתי מדרש בשם אוהל? האם התורה לא צריכה להיות עקבית, נצחית, יותר חזקה, יותר מבוססת? מה הקשר בין תורה לבין אוהל? ונראה בהקדם מה שדרשו חז"ל, מסכת שבת, דף קי"ח. על הפסוק, ואכלתיך נחלת יעקב אביך. כלומר, התזונה שהקדוש ברוך הוא מייעד לעם ישראל, היא דווקא מכוחו של נחלת יעקב אבינו. למה? כי אברהם ויצחק, שלא מצינו בהם ששמרו את השבת, ירשו ארץ ישראל נחלה עם מצרים. אבל יעקב ששמר את השבת, ירש את השבת, כן? ואת ארץ ישראל נחלה בלי מצרים. ולכן מי שמענג את השבת זוכה לנחלת יעקב אביך, נחלה בלי מצרים. איפה ראינו את הדברים האלה? מה פירוש הדברים? ויש להסביר מהו נחלה בלי מצרים ומה זה שייך לעניין שמירת שבת. ובעיקר הדברים, הרי מצינו שאברהם אבינו עליו השלום קיים כל התורה כולה, אפילו עירוב ותבשילים. אז השאלה פשוטה, ואם כן, למה מתייחס עניין שמירת שבת רק ליעקב? מה, אברהם לא שמר שבת? ומשמע, משום שנאמר אצלו, ויחן את פני העיר, יש בזה משמעות מיוחדת של שמירת שבת וצריך ברור. כלומר, ככה דרשו חכמים בגמרא, על הפסוק ויחן את פני העיר, שדווקא כאן אנחנו לומדים
שיעקב אבינו שמר שבת וזה מפורש אצלו. אצל אברהם ויצחק כמובן שהם שמרו שבת. אבל נאמר באופן כללי שזאת לא הייתה המצווה שלהם, המצווה. יעקב קשור יותר לעניין השבת, עד כדי כך שיש דרש מיוחד על העניין הזה שקשור דווקא ליעקב. אכן, הביאור, והנה בעל התניא בסידורו, מבאר הפסוק ירננו שמו במחול. איך הוא מסביר את זה? מה זה ירננו שמו במחול? מביא את מה שמבואר בעץ חיים, נערי הקדוש, שמקום עמידת הקליפה הוא בין היושר לבין אור המקיף. כלומר, בין היושר לבין העיגולי, אפשר לומר בין הפנימי לבין המקיף, שם נמצאת הקליפה. בשביל מה היא נמצאת באותו מקום? כדי למנוע שהאור המקיף יתחבר לאור הפנימי. אנחנו למדנו בשיעורים קודמים, בסייעתא דשמיא, שאם האור המקיף אכן מתחבר לאור הפנימי, נוגע באור הפנימי, מה קורה? הכלי מזדקך לחלוטין. לכן הקליפה עומדת בין זה לזה, בין המקיף לבין הפנימי. כאן הוא קורא בין היושר למקיף. אבל תכף ניכנס לעניין. פניהם ליושר, כלומר, הפנים של הקליפה ליושר, אם אפשר לומר פנים, ואחוריהם למקיף. מה קורה כאן? איך? כן, אז אנחנו אומרים בעצם שיש לנו פה יושר, בואו נגיד, כן, בצורה שזה האור הפנימי, וזה האור המקיף, והקליפה עומדת בצורה כזאת שהגב שלה למקיף והפנים שלה זה הקלי לכיוון הפנימי, והיא עושה חציצה להפריד, להבדיל בין שתי המדרגות. מה הוא רוצה לומר לנו בדבר הזה? אז השאלות שלנו ששאלנו, לכאורה כבר אנחנו מתחילים להתרחק, וכהרגלו בקודש, כן, אחרי סיבוב גדול, אנחנו נחזור לענות על השאלות. הוא מסביר אתם, משום שביושר יש מקום לקליפה. איך יש מקום לקליפה ביושר? כמו שיש ציפורני ידיים ורגליים, ומשום שכל שזה ביושר, האור הולך ומתמעט עד שיש להם מקום אחיזה. כלומר, מה התכונה של היושר? ישר, כלומר יש התחלה ויש כיוון. ככל שמתרחקים ביושר מהשורש, אז האור מתמעט. ברגע שהאור מתמעט, יש אחיזה יותר גדולה לקליפה. זה התכונה של היושר, שככל שהוא מתרחק מן האור, מן מקורו, אז יש לו אביות יותר, גסות יותר, ואז יש אפשרות יניקה לקליפה באיזשהו מצב שכבר האור, כן, התרחק ממש ממקורו. אבל במקיף, כלומר בעיגולים, שהוא אור שאינו מתמעט, כי הוא תמיד נשאר באופן של שוויון, כמו צורת העיגול, אין להם אחיזה שם. מעניין מאוד. היינו חושבים שדווקא ביושר אין אחיזה, ובעיגולים, שזה נפש, יש יותר אחיזה. מסביר לנו אריזל והבעל התניא לוקח את זה, זיכרונם לברכה, שזה דווקא העניין הזה שבאור שאינו מתמעט, שהוא העיגולים, אין שם אחיזה. וזו הכוונה, פניהם אל היושר. זאת אומרת שהפנים של הקל היא דווקא בשביל היושר, בצד היושר. כי שם יש להם שורש. מה שאין כן במקיף. והנה, בכל עת עמידתם שם, הרי מהווים מחיצה בין אור המקיף לבין היושר או לאור הפנימי כאן.
ולעתיד לבוא, שיחלה הרע מן העולם, לא יהיה הפסק ביניהם, וזה ירננו שמו במחול. כלומר, לעתיד לבוא, הכל מתעגל. אנחנו בטור השני למעלה. זאת אומרת שלעתיד לבוא, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול לצדיקים, כלומר, ההנהגה תחזור למדרגה של עיגולים. בלבד? נראה. זאת אומרת שבכל אופן לא תהיה אחיזה לקליפה, כמו שיש לה פנים ליושר, שם יש לה אחוריים לקליפה, היא לא יכולה להתקרב לאור המקיף. אז לעתיד לבוא שהאור יהיה בבחינת מקיף, בבחינת מחול, בבחינת מעגל, אז לא תהיה הפסקה בין האור הפנימי לבין האור המקיף. יחד עם אור המקיף שנקרא מחול מסביב. וזה מה שאמרו, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול לצדיקים, והוא באמצע. ואין מי שמונע התחברות עם השכינה. זאת אומרת, יותר קל לגשת אל הקודש, כי לא תהיה חציצה בין האור הפנימי לבין האור המקיף, כמו שראינו כאן. לאן הוא רוצה להוביל אותנו בתוך המהלך הזה? כן? ממש התרחקנו לכאורה מהשאלה הראשונה, של ויעקב איש תם יושב אוהלים, ודווקא יעקב יש לו נחלה בלי מצרים בשבת, מה שאין כן אצל אברהם ויצחק, שזה נחלה עם מצרים. אז אנחנו מתקדמים. ויש לומר שזה ביאור נחלה בלי מצרים. והנה, אברהם אבינו עליו השלום, שהיה לו בן ישמעאל רשע, היה לו נחלה עם מצרים. אנחנו עכשיו מתחילים לראות את זה בחוש. כלומר, מה שהביא בעל התניא זצ"ל על העניין הזה שהוא מסביר ומביא את עץ חיים של הארי הקדוש בעניין הזה, דווקא אצל יעקב אבינו, אנחנו רואים את זה בחוש. אצל אברהם יוצאת קליפה. כלומר, יש אחיזה עדיין בתוך אברהם. לא כל אברהם אנחנו לוקחים. לא כל יצחק אנחנו לוקחים. כמו הדרשה מפורסמת, כי ביצחק ייקרא לחזרה, ודורשים חזל ביצחק ולא כל יצחק. אז אנחנו רואים שקליפה יצאה מאברהם, ישמעאל, רשע. היה לו נחלה עם מצרים. אז אנחנו רואים שהנחלה של אברהם אבינו היא לא נחלה בלי מצרים, אלא יש לה איזה מיצר, יש כאן משהו שחוסם, יש כאן משהו שהוא קליפתי עד היום. כן, אנחנו רואים מה הם עושים בכל העולם. שרי הוא מסיטרא דימינא. למה כל כך אחיזה? בגלל שאברהם אבינו הוא מצד החסד, יד ימין. שם יש אחיזה בציפורני היד. קליפת ישמעאל. כלומר, הציפורניים של יד ימין, רמז, יש שמה, שזה בעצם הקליפה של ישמעאל. אתם יודעים שלפי תורת הסוד, צריך מאוד להיזהר בעניין של הציפורניים. מאוד להיזהר, לא להשאיר ציפורניים ארוכות. כן, יש בזה הרבה הרבה אחיזה לקליפות, ולכן יש כאן עניין שזה בעצם יד ימין כנגד ישמעאל, שזה חסד, שזה מותרות מהחסד, משהו יוצא משם שצריך להיזהר בו. ואם כן, יש בן אדם ישר למקיף. דבר חוצץ, כלומר, בין הישר או הפנימי לבין המקיף יש חציצה, וכאן אנחנו רואים את זה בדמותם של הציפורניים. ואין האור מקיף יכול להאיר בשלמות ביושר, זאת אומרת, החציצה הזאת מונעת את זיכוך הכלי לגמרי. ולכן זה נקרא נחלה עם מצרים, משהו מפריע. אותו דבר בצד שמאל, וכן אצל יצחק. יד שמאל, שיש בה גם כן ציפורניים, ויש אחיזה לקליפה מצד עשיו. אז השמאלי יותר דומה לעשיו, בגלל שעשיו הוא עניין של שמאל וגבורות. ישמעאל יש לו נטייה גם כן לחסד, אבל חסד של קליפה. אז אנחנו רואים פה שיש בה קיצוניות הימנית והשמאלית בעייתיות. כי כשכל מדרגה היא לבדה במחשבה שלה, היא עדיין יכולה ומסוגלת להוציא דבר שהוא קליפה.
כל עוד ואין איזון, כמו שראינו כבר בכמה שיעורים, שרק הקו האמצעי, שהוא יעקב, מה שאנחנו הולכים לראות כאן, שם יש את האיזון, שם אין קליפה, לפחות אחיזה פחות גדולה הוא בכלל לא. בצד ימין, בצד שמאל, זה כמו כן, כן, בחד סמכה. יש עדיין קליפה בגלל שהקיצוניות היא רחוקה מצד אחד. כל דבר שהוא קיצוני הוא רחוק מן האמצע. דבר שהוא רחוק מן האמצע, אז השכינה שורה בו פחות. כמה שאתה יותר קרוב לאמצע של הדבר, אז בעצם אתה קרוב יותר להוויה, כי קודש הבריך הוא כשהוא מתגלה בעולם שלנו, בעולם של מימדים של מקום וזמן, הוא תמיד מתגלה באמצע. והסברנו כבר, למשל בזמן, שבת הוא אמצע השבוע. ארץ ישראל היא אמצע היקום. לכן הגילוי הוא תמיד באמצע. היושר הוא לא מבחינת אמצע, ואז זה קשה כאילו העניין של העניקה דווקא מהיושר שיותר קל. נראה, תכף נגיע לזה, בעזרת השם. אז יש לנו כאן קיצוניות ואחיזה ימין ושמאל. והוא עומד בין היושר למקיף, אותו דבר. ולכן זו נחלה גם כן עם מצרים, גם אצל יצחק. וכאן אנחנו מגיעים לשלב השלישי, המשולש. אבל יעקב איש תם, תם מלשון שלם גם כן, ופשוט. כלומר שיש בו התפשטות. בחינת תפארת, תפארת זה תורה, התורה יוצאת מבינה, כן, שנקראת סיני ברמז. משה קיבל תורה מסיני, בינה, אז לכן אם היא ירדה מסיני היא בעצמה תפארת, כן, ואחרי זה היא עוברת למלכות. תורה שבכתב, תפארת, תורה שבעל פה מלכות. לכן יעקב מייצג את התפארת, שהיא בעצם התורה. אם כן, מי נותן את התורה, יעקב או משה רבנו? אז אותו דבר. כתוב בזוהר הקדוש שיעקב ומשה, זה בדיוק אותה בחינה, רק שאחד בחוץ ואחד בפנים. ממש תפארת, שניהם. ולכן יעקב, שזה תפארת, שזה תורה, הוא יושב ולומד תורה. לכן הוא נקרא איש תם יושב אוהלים. לכן הוא בקו אמצעי, ששם אין אחיזה של ציפורניים בידיים וברגליים. כלומר, בקו האמצעי אין ציפורן, ברגע שאין ציפורניים, אין הפרדה בין המדרגות של המקיף והפנימי, היושר והעיגולים. ולכן האור המקיף, שיש בו שני אורות כידוע, כלומר, עכשיו אנחנו מתייחסים רק למקיף. מה יש למקיף? ממה הוא בנוי? יש ג' פנימיים וב' מקיפים. כלומר, באור עצמו, אנחנו יודעים שבאורות יש גם במקיף עצמו פנימיים דמקיף ומקיפים דמקיף. כמה יש מכל אחד? ג' פנימיים ושני מקיפים. בלי להיכנס עכשיו לכל הפרטים, כי זה דברים שצריך ללמוד אותם בפרוטות, וזה לא העניין שלנו כאן, אנחנו רק רוצים לחזור לשאלה המקורית ולענות עליה. אז אנחנו יודעים שבכל זאת שיש חמש מדרגות, שלושה פנימיים, שניים מקיפים, מאירים בשלמות על האדם ישר, כלומר על היושר. ויש לו, כן, איפה? אור המקיף בשלמות, כלומר כשלאדם יש שלוש ועוד שניים שבעצם בונים אותו, מאירים בו ומקיפים אותו, אז יש בו אורות בשלמות, אור מקיף בשלמות. וכן כל מי שלומד תורה הוא דבוק בבחינת התפארת, ולכן מאירים עליו שני אורות מקיפים. אז התורה באה וגם כן מקיפה את האדם, כי הדיבור שלנו גורם לאורות מקיפים. יש לנו סוד גדול בדיבור, למשל כשאברהם אבינו בא לספוד לשרה ולפקותה, כן, מסבירים חז"ל בשביל מה הספד, בשביל מה מדברים, כן, לא עלינו ולא עליכם, בזמן שהמת מוטל ארצה, כי הדיבור גורם לשמירה על הגופה, כשהנשמה עכשיו מתחילה לצאת ממנה, אז היא מתחילה להיות כמו כלי ריק, שחז ושלום לא ייכנסו כוחות זרים, אז בונים מערכת עיגולית מסביב. ממה זה נבנה? מהדיבור. הדיבור זה אור מקיף. אז ברגע שאומרים דבר תורה, שאומרים הספד, כן? עד 120,
זה מקיף את כל הגופה ושומר עליה לבל ייכנסו כוחות זרים שם. ולכן מי שלומד תורה, הוא בעצם מוקף באורות מקיפים, כי כל הזמן הוא בונה לעצמו מערכת של שמירה כזאת רוחנית. ולכן נקרא יושב אוהל, או יושב אוהלים. והיינו שיושב בצל המקיף, שדוגמתו כאוהל. לכן מי שלומד תורה, באופן אוטומטי הוא נקרא יושב באוהל. אדם כי ימות באוהל. זה סתירה. למה? כי אם יש לך מקיף. כן. זה הפך המוות. נכון. אבל שמה זה אין אדם כן לומד תורה, אלא אם כן ממית עצמו על התורה. אז הוא נקרא מת לכל הדבר שהוא חוץ מזה. הוא חי רק בשביל זה. הוא מתבטא לכל השאר. הוא בהסך הדת מכל השאר, רק שם הוא חי, בשביל כל השאר הוא מת. כן, אתם מכירים את אותה אישה שהייתה אומרת על בעלה, כשהם מתקשרים אליו הביתה, כן, אפשר לדבר עם הרב, מת. כן, מסכנים האנשים כולם היו מתרוצצים, מתקשרים, ועוד יותר טלפונים, כן? מת זה תם. כן, אז כן, זה מת, אז מה זה מת? אמרו לה, למה את אומרת שהרב מת? מת, כי הוא אמר לי שכשהוא לא מת תורה, זה בחינת אדם כי ימות באוהל. אז הוא אמר לי, תגידי להם שאני מת. אני מת עליה, על התורה. וזה מה שאמרו חז"ל, על הפסוק, אדם כי ימות באוהל. אין התורה נקנית, זה קניין. עכשיו תשימו לב, מתי אתה קונה תורה, אלא במי שממית עצמו עליה. איך אתה יכול להמית את עצמך על התורה? מה זה ממית עצמו עליה? מבחינת ביטול, כמו שאמר אלון. כלומר, יש מין הכנעה, גישה, עם הרבה צניעות ללימוד התורה, רק באופן כזה אתה מסוגל לקבל. אתה הופך להיות כלי. כי אם אתה מופיע כאדם שחושב שהוא יודע, הוא כבר בא עם משהו, אז הכלי שלך לא בנוי כראוי. אלא כשאתה בא עם הכנעה, ואתה ממית עצמך, אני עכשיו בא ללמוד, אז אני עושה את עצמי כלי שלא יודע כלום. אני מקבל, באתי לקבל. וכן מה טוב הוא אוהליך יעקב בברכה של בלעם שאין בהם אלא טוב מה טוב הוא אוהליך משום שאין קליפה חוצצת כל זה בגלל האורות המקיפים כמה שהאור המקיף יותר חזק פחות קליפה פחות חציצה בין שתי המדרגות יותר מתקרבים לגמר התיקון דרך אגב האור המקיף אם אנחנו מדברים עכשיו על תורה, לאיזה תורה הוא מתייחס יותר? תורת הסוד. יפה, לתורת הקבלה. ככל שאנחנו מתקרבים לביאת המשיח, לומדים יותר ויותר תורת הסוד, שהיא מבחינת מקיפים דווקא. ולכן השמירה הרבה יותר גדולה, כי אנחנו מתקרבים למדרגה שצריך שמירה גדולה מאוד, שלא תהיה חציצה בין המקיף והפנימי, כי זה ההתגברות של הכוח של הקליפה בדור האחרון, להסתיר ולהפריד בין שתי המדרגות, וכתוב, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול לצדיקים. מה זה מחול לצדיקים? שבסופו של דבר כולם, כן, מתחילים את הבניין הזה, שהוא האור המקיף הזה. סליחה, אז זה הלך לנגד מה שמקובל שהאור המקיף זה על התורת הסוד. זה לא דרך המקובל, זה להפך. לא. זה משחק מילים, כן. הבנתי. תורת הסוד זה כמו שזה התורת הפנימית. פה זה ההפר. יפה, כי אתה מדבר על יושר ועיגולים. אם אתה מסתכל, תלוי איך אתה מסתכל בזווית, זה השיעור שלנו של הלילה. כן, באיזה מדרגה אתה מסתכל? אם אתה מסתכל בעיגולים, אז אתה צודק. הנקודה הפנימית היא הכי גבוהה. אבל ביושר, כן? אנחנו יודעים שהמקיף הוא יותר גדול. בסדר? אז באמת, התורה נקראת פנימית בגלל שהיא מקיפה אותנו. היא עוברת אותנו. כלומר, אם אני קרוב יותר לאינסוף, ביושר, אז זה המדרגה הכי גדולה. כן, בעיגולים. לכן המקיף יותר קרוב לאינסוף, אז הוא יותר גדול. למה אנחנו קוראים לזה מקיף? כן, צריך להבדיל בין מקיף לבין... חיצון. זה לא אותו דבר. יש בדיוק יפה. זה לא פנימי וחיצון. כתבת פה פנימי ומקיף. יפה. מקיף זה משהו אחר, זה לא חיצון.
זה מקיף, זה יותר גבוה מהשכל שלי, מדרגה שאני לא תופס אותה, כן? היא מקיפה אותי, שם דה פס, נהנה? וזו הבחינה, כן? אבל כאן יש שבשעות פעם בבוקר, לגבי העיני הכבוד, אמרת, זה גם סוג של מקיפים. נכון. אבל זה מקיפים שהם לכאורה נמוכים, כי אתה מבחינת... שמה זה ניתן, שמה זה ניתן בצורה של חינם. חינם. פה אנחנו מגיעים למקיפים אחרי 6,000 שנה של יושר, לא לשכוח. עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול, למה? כי בנינו. כלומר, בעצם מה קורה ליושר בסופו של, של דרך של יושר? מה הוא עושה? הוא מתרגל. זה הסוד של היושר. שכשיורדים למדרגה הכי תחתונה של היושר, חוזרים להיות עיגול. דוגמה מוחשית לדבר, אתם זוכרים בגמרא? אלעזר בן דורדיה. שהוא ירד ביושר של המידות שלו, הוא קלקל כל כך הרבה ביושר, שכבר איבד את הישרות, את היושר, בסופו של דבר הוא חזר להיות בעיגולים, ושם הוא זכה לחזור בתשובה. לכן כתוב שירקין ראשו בין ברכיו כמו עיגול, גאה בבחייה, ויצתה בת קול מן השמיים ואמרה לו רבי אלעזר בן דורדיה, לא אלעזר בן דורדיה. מה קרה שם? אז כך מהסוד מסבירים לנו שבסופו של יושר אי אפשר לרדת יותר, אתה מגיע לבחינה של נפש. קלקלת את כל המידות האפשריות, אתה מגיע לבחינה של נפש, ומשם אתה חוזר בעצם למצב של עיגול. למדרגה כזאת הוא נכנס. כלומר, עם ישראל אין לו פספוס. בדובו של דבר ירוד ליפול, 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 בסוף מתאגל. כלומר, הגאולה חייבת לבוא. אם זה בפרט, אם זה בכלל. אני יכול לקחת כמה גלגולים. שמה זה בגלגול הזה. ממש. תרתי משמע. חכה לי בסיבור. כן, חכה לי בסיבור. נכון, נכון. אתה יודע שהוא חכה לך בסיבור. אפשר להבין למה בדור שכולו חיה ודור שכולו זה בדיוק, בדיוק. כולו חיה וזה כבר... נכון, נכון. אז באופן אוטומטי יש מנגנון שהקדוש ברוך הוא ברא, שבסוף היושר חוזרים לעיגולים. מאיפה שמתחיל מעיגולים? כי שם זה הבסיס. יפה מאוד. עכשיו, הבסיס הזה, אנחנו חושבים שהוא הכי נמוך. כאן לכאורה הוא הכי גבוה. בסדר? הוא לא יכול להתקלקל, זאת העובדה. וזו הבחינה של שבת, גם כן, שהיא נקראת נחלה בלי מצרים, שהרי מקום עמידת הקליפה אינו שייך אלא כשהעולמות עומדים למטה, כלומר, בחיצוניות העולמות, אבל בשבת, שעולים למעלה, כל העולמות חוזרים ונכללים בתוך עולם האצילות, גם חיצוניות העולמות, הכל הופך להיות פנימי, ממילא אין להם מקום. ולכן אז מאיר אור המקיף בשלמות. השבת יותר דומה, יותר קרוב למקיפים דווקא. ולכן שבת ונפש, נפש. חוזרים למדרגה של נפש, שהיא גדולה מאוד. ואם כן, זה נחלה בלי מצרים. מה זה בלי מצרים? בלי יציאה למי שיכול לבלבל, למי שיכול להפריד, להסתיר, כי אתה בעולם האצילות. ונקרא משום כך נחלת יעקב אביך, דווקא יעקב. ולכן רק הוא היה יכול לעשות בחינה של ויחן את פני העיר. עכשיו אנחנו מבינים למה הגמרא דרשה על זה דווקא שהוא שמר את השבת. למרות שאנחנו יודעים שאברהם ויצחק שמרו את כל התורה כולה, ובכלל זה גם את השבת, אבל מתייחסים יותר לשמירת השבת דווקא אצל יעקב, נחלת יעקב אביך. נחלה בלי מצרים. מקום תחומים, זה ויחן את פני העיר, שיעקב דרשו חזל, עשה תחומים של י' ב' מיל, כלומר כל תחום שבת, שלא ייכנס שום רושם של קליפה. זה גם הרווח שיש בתחומים, שיעקב תיקן את הדבר הזה, שבשבת יש מקום פנוי, כן? בין הקליפה לבין הקדושה. זה לא אחד נגמר, אחד מתחיל, הוא עשה גם כן מקום שיש בו בין שטח נקי, בין שניהם. מי שלמד איתנו קצת בזוהר, שבת, דיברנו על העניין הזה בתיקוני זוהר, תיקון כף ג' אם אני לא טועה, בסייעתא דשמיא. תסתכלו שם, הוא מסביר את העניין הזה. אז מקום תחומים של י' ב' מיל, ששם לא ייכנס שום רושם של קליפה, וממילא יכול להאיר המקיף. לכן בשבת מאירים ביותר המקיפים.
ולכן הרחיק את הרע ג' ספירות. כלומר, מדרגות, שלוש מדרגות הפרש, כידוע משיעור תחומים, כדי שלא יהיה מגע בין הקליפה לבין הקדושה בשבת. כמו שאמרנו, שטח נקי של ג' ספירות. ולא קרב זה אל זה. ואופן שמבואר מזה ששבת ותורה יש בה אותה בחינה. כלומר, מקיפים. שאין שום דבר חוצץ בין המקיף לבין היושר. כלומר, מעין עולם הבא. משיגים, נוגעים במעט במדרגה הזאת של העולם הבא. כמו שהתורה נקראת אוהל, כך גם בשבת אומרים, ופרוס עלינו סוכת שלומך, או מקיף. זה הסוד. דרך אגב, מי שמכוון שם, זה ה... טוב, לא ניכנס לשם, זה כל העניינים של היסוד של, של אמא שיורד, וזה בעצם כמו אוהל עלינו. יריעות של כל היסוד הזה. זה אוהל, זה אור מקיף. לכן שבת גבוהה מאיתנו. הרבה מאוד. אנחנו לא תופסים את השבת, זה מקיף אותנו. אנחנו רק נכללים בתוכה. כן, היא מגנה עלינו כמו סוכה. כמו תורה. מתי ניתנה תורה? בשבת. לכו לאלמה. ובזה יש לבאר מה שמצינו בחזל, שבשעה שאמרו ישראל נעשה ונשמע, הנה בהר סיני, כן? שבת פי חט, באו שני מלאכי השרת, והלבישו לכל אחד שני כתרים. כל אחד ואחד מישראל קיבל שני כתרים. כן, נעשה ונשמע. אחד כנגד נעשה, ואחד כנגד נשמע. ואחרי החטא, חטא העגל, נלקחו מהם הכתרים, ואילו בכל שבת מחזירים להם עדים מהר חורב. מחזירים להם את העדי, את הקישוטים האלה, מהר חורב, מהר סיני. מה זה הר חורב? אמרנו, בינה. מדרגה של בינה עולם הבא, שזה בעצם חוזר בכל שבת ושבת. והכוונה, שהרי קודם החטא של העגל, אמרו חזל, מי שעמדו ישראל על הר סיני, פסקה זוהמתה. אז יש לנו בפירוש שהזוהמה נפסקה. והכוונה שכל אותם קליפות שעומדות בין היושר למקיף, נעלמו. זה מה שקרה. מה זה פסקה זוהמתה? כל הקליפה באמצע נעלמה לחלוטין, אין יותר. זאת אומרת שהם הגיעו להזדקחות הכלים, כמו שאמרנו, כשהאורות הפנימיים והמקיפים נוגעים אחד בשני, יש הזדקחות הכלי. לכן רואים את הקולות, רואים את הנשמע ושומעים את הנראה, הכל מתבטל, כי הזקות כל כך חזקה, שאין כבר הבדל בין אורות לבין כלים. זה מה שקרה שם. וזה משום שקיבלו עליהם עול תורה שהיא בתפארת. ואמרנו שתורה זה תפארת. וזה אור מקיף. באור המקיף אנחנו כבר נוגעים בלעתיד לבוא. והיא נקראת נחלת יעקב שאין בה מצרים. אפשר לא לדרוש, אין בה מצרים. אין יוצאים ממצרים. וזו הכוונה שהלבישום שני כתרים. הם שני אורות מקיפים שהאירו במלואם. אמרנו שיש שניים ועוד שלוש. נכון? אז זה השניים מתוך החמישה. ג' פנימים ושניים מקיפים. הנה הם שני המקיפים, שני כתרים. אבל אחר שעשו העגל, חזרה זוהמה למקומה. אבל בשבת, שהעולמות עולים, ואין הקליפה יכולה לעלות, מאירים אורות המקיפים בשלמות, כמו קודם חטא העגל. כלומר, בשבת, כל שבת אנחנו חוזרים למדרגה של מתן תורה בהר סיני. לכן אנחנו קוראים תורה בשבת. כלומר, מקבלים את התורה מחדש בהר סיני, כמו שהייתה שם, בקולות וברקים ורעמים, ככה אמור להיות. וכן מי שיגע בתורה, יש לו אותה בחינה של נחלת יעקב, שמסתלקים הקליפות ממנו. כל הקליפות מסתלקות. וממילא מאיר לו אור מאותם שני כתרים. התורה מחזקת את אור המקיף, כמו שאמרנו מקודם, וזה שומר על האדם ונותן לו שני כתרים שהוא מקבל בחידוש. ולכן מצינו שלימוד התורה נקרא כתר תורה. כתר תורה בגלל אותם כתרים, שני אורות מקיפים שאדם מקבל כשהוא לומד תורה.
אפשר לראות את זה על האדם, דרך אגב, כשהוא לומד הרבה, וגם כן בשבת. במה ברך הקדוש ברוך הוא את השבת, שואלים חז"ל? במה הוא ברך בשבת? במאור פניו של אדם. זאת אומרת, לא דומה, אומרת הגמרא, מאור פניו של אדם בשבת כמאור פניו שביום חול. מה קורה? אורות המקיפים נותנים לאדם מאור מיוחד, שזה בעצם מקיף אותו, שומר מכל אחיזה, קליפה, חדירה של כוחות חיצוניים. ותינך כהונה נקראת כתר, אני מבין, משום שהם לעלה בקדושתם, הכהנים, מדרגה גבוהה מאוד, כהן זה בקודש. וכן מלכות שלובש כתר. אבל מה העניין כתר לתורה? אתה בתפארת, אתה באמצע התהליך, איך זה יכול להיות כתרים? מה קורה שם? אומנם למבואר, רק זה שלומד תורה, יש לו שלמות אורות המקיפים שהם בחינת הכתר. כלומר, זה תלוי בלימוד התורה. כמה שאתה לומד תורה, כמה שאתה מוקף באותם אורות. פרקטית, כן, אנחנו צריכים לתרגם את זה לחיים שלנו. מה זה אומר? שאדם שלומד תורה, הוא פחות חשוף לכל מיני נטיות. למרות שזה מתקיף אותו, כי כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, אבל יש לו שמירה יתרה. כדי לחצוץ ולהגיע עד לאדם עצמו, צריך לעבור את כל המקיפים האלה, וידוע שהקליפה פוחדת מהמקיפים. אז תמיד הקדוש ברוך הוא שומר עליו איכשהו שלא ייפול ממש לחטא. וכן בשבת, כן, יש לו יושבי ראש, שומרי ראש. וכן בשבת, כל ישראל יש להם בחינת כתר. והכל מודים בשבת ניתנה תורה. שיש בה גם כן אותה בחינה של כתר, לא יכול להיות תורה ביום אחר. אנחנו לא מקבלים תורה ביום אחר, חייב שיקבלו תורה ביום השבת, כי זה הכי מתאים לתורה, זה האור המקיף. נמצא, כי כוח התורה לזכך את האדם מחומרו, עד שהוא בבחינת שבת, שימו לב, נדבר על זיכוך החומר בגלל שהאורות נוגעים, המקיף בפנימי, כן, אז מתבטל הכלי כביכול הגס, הכל הופך להיות זך, רואה מסוף העולם ועד סוף העולם, כלומר מן המקיף לפנימי, הכלי כבר לא חוצץ, הוא לא מהווה חציצה, רבי מאיר, כותנות אור, באלף, ולכן אמרו חז"ל, תלמיד חכם נקרא שבת. למה הוא נקרא שבת? בגלל שאצלו זאת הפעולה התמידית, כל יום הוא מזכך יותר את הכלי. כלומר, מה שקורה זה בעצם שתלמיד חכם, האור המקיף מנסה לחדור פנימה, והאור הפנימי מנסה לצאת החוצה, ושניהם מנסים לפגוש אחד את השני, והצדיק נמצא באמצע, ולאט לאט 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 הוא מזדכך עד שהם נוגעים אחד בשני, הצדיק הזה מתבטל לחלוטין לאור, הוא הופך להיות צינור לאור. וכן אמרו תלמידי רבי שמעון בר יוחאי, עליו השלום, כן, אליו, אנט שבת, ככה היו קוראים לו. הנה השבת בא, כבוד הרב, כבוד השבת. להורות כי על ידי אור התורה נעשה אותה בחינה של שבת. כן, רבי שמעון בר יוחאי זה שבת, שאין מפסיק בין המקיף ליושר. כלומר, הוא כבר חי במציאות של העתיד לבוא. רבי שמעון בר יוחאי זה כבר לעתיד לבוא. זה בחינת מלך המשיח כבר, זה התורה של המשיח. כשנדע על מה הוא מדבר. מי שלא מתעסק קצת בספרים האלה, הוא לא ידע את השפה של המשיח. המשיח מדבר שפה מיוחדת. צריך ללמוד אותה, להתרגל אליה. מרומז כל זה בפסוק ירננו שמו במחול. עכשיו הוא הביא את זה בעל התניה, כן, בסידור, זצ"ל, ירננו שמו במחול דווקא. למה במחול? דווקא בעיגולים. בתוף וכינור יזמרו לו. כמו שבריקודי עם. ריקודי עם, נהורה. נהורה. כמבואר, כי ירננו שמו במחול. תמיד זה מזכיר לי את הדבר מבהיל, כן, שהיה אומר הרב צבי יהודה זצ"ל בתחילת קום המדינה, בשנים הראשונות. היה יוצא, היה המון אנשים, כולם היו יוצאים שם, רוקדים ברחובות. הייתה שמחה מאוד מיוחדת. והוא היה יוצא ככה, חוזר קצת עצבני כזה. אז הוא אומר לתלמידים שלו, ראיתי חילול,
חילול השם גדול מאוד ברחוב, מכל הריקודים האלה. אז תלמידים אומרים לו, מה קרה? רקדו בנים ובנות ביחד? אני אומר, לא, לא, לא ראיתי רבנים. מפחיד, כן? צריך להבין. מה, יש מדרגות, יש זמנים, שבהם הדברים שהם חמורים, כן? הלכתיים, חמורים. הם קצת זזים הצידה בגלל הגילוי הגדול שמגיע. צריך להיות חכם לדעת מתי, כן? כמו שאחד שמחלל שבת כדי לשמור כל השבתות. זאת חוכמה, זה לא פשוט. כמבואר כי ירננו שמו במחול, הוא באורות המקיפים. ואימת זה בתוף וכינור גמטריה ביום השבת, עם הכולל. כלומר, הטוב והכינור זה יום השבת, עם הכולל. זאת אומרת שהבחינה הזאת של המוזיקה, שמקיפה גם היא את האדם וחודרת אליו, זה בחינת שבת של מקיפים. שאז הוא בחינת אורות מקיפים, וזה גם הביאור במאמר חז"ל שצדיקים יושבים ועטרותיהם בראשיהם, כלומר מסביב, ונהנים מזיו השכינה. לומר שאין שום דבר מפסיק בין המקיף ליושב, וזהו ועטרותיהם המקיפים, כן, עטרה, מאירים בראשיהם. מי זאת העטרה הזאת? האישה, המלכות. זאת אומרת שהמלכות, האישה שהיא יותר קרובה לעיגולים, עכשיו אנחנו מבינים למה היא קרובה יותר לקודש, באופן טבעי. בינה יתרה ניתנה לאנשים, בינה אמרנו שזה המקיף. יתרה יש לה יותר ממה שצריך, ממה שאתה קיבלת. ולכן היא יושבת, כן, בזכות נשים צדקדיות תמיד, בגלל שמגלות את הבחינה המקיפה הזאת. דרך אגב, מה לומדות יותר נשים מגברים? חסידות וסוד. מעניין, זה הכל הפוך. גבר אוהב יותר דינים והלכות, וזה מתאים לו יותר. ואישה יותר ככה במקיפים, אם אתה נכנס יותר מדי לדינים, היא נרדמת. אבל תן לה כל מיני חסידות והכל, דווקא קרובה למקיפים. מעניין. כן, מה אמרת? אז אמרת מה לומדת, אמרת גם בישול. כן, גם בישול, כן. זה הכל, כל הסירים הם עגולים. כעיגול, קוגל. עושים הכל כעיגול. הכל קציצות, הכל עיגולים. והנה אור הפנימי, אתם יודעים שביקום אין יושב. כל היקום, כל הבריאה כולה זה רק עיגולים. אפילו קו ישר הוא לא קו ישר, הוא מתעגל, רק אתה לא רואה. אתה לקח את הסקטור. בסוף יושר, אפילו במתמטיקה, בפיזיקה, זה הופך להיות עיגול. הנה הסוד שלנו פה. והנה אור פנימי מצומצם בתוך הכלים. ואילו אורות המקיפים, אין בהם צמצום. ויש לומר שכל מה שהוא בצמצום נקרא בחינת נוקבה. עכשיו הוא אומר לנו בדיוק הפוך. כלומר, עצם העובדה שזה בא מרחוק, נעזוב את זה. אבל עכשיו אנחנו רואים שדווקא איפה יש צמצום? בבחינה שנקראת נוקבה. מה שאינו בצמצום הוא בחינת הזכר. אבל אם זה סוף הצמצום הזה הופך להיות שוב מקיף. נכון. ואף שבדברי אריזל, משמע שהמקיף הוא בחינת נוקבה, כן? הנה, מה שאמרתי לכם עכשיו לפני, אז לכאורה יש סתירה. אריזל אומר שהמקיף זה נוקבה. עכשיו אתה אומר לי שהפנימי, הצמצום זה נוקבה, אז איך זה עובד? אז זה מצד המקבלים. כלומר, תלוי איך אתה מסתכל תמיד על המציאות. מהי זווית הראייה שלך? אם זה מצד המקבלים, אז המקיף הוא בחינת נוקבה. זה מצד המקבלים. אבל מצד הנותן, מצד המשפיע, זה להפך. אבל מצד האור עצמו, הרי מה שהוא מחוץ לכלי ואין בו צמצום, נקרא זכר. ומה שהוא בתוך הכלי והאותיות, הוא בחינת נוקבה. זאת אומרת, בספר תורה, בלוח הזה, הזכר זה הלבן. והציור כאן, כל הציורים, כן, האותיות, זה נוקבות. אבל פעם היו מעל הלבן אפילו. מה? אבל פעם היו מעל הלבן. יפה, בסדר. רק הם ירדו לצמצום. יש לבן אנשים אחרון ש... הם תמיד מעל הלבן, דרך אגב, גם עכשיו. כלומר, הם דבוקות על הלבן, תראה. אני מכסה, יש לבן מתחת. גם בספר תורה, כשאתה מגרד, אתה חוזר ללבן. בסדר? אבל זה נכון שהאותיות לפני שהן מתגשמות ותופסות לבוש
בדיו שחורה, הם בלבן עצמו. זה תורת ארץ ישראל, תורת הנבואה, תורת הרזים, זה הלבן. לכן בית המקדש נקרא לבנון, כי זה מקום שלא התגשם כמו שאר העולם. הוא נשאר בלובן. ולפי המבואר, עיקר המקיפים הם בחינת חיה ויחידה. אז איך אתה אומר לי שעכשיו אמרנו מקודם שזה נפש? כן? נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה, זה הפך, זה הכי גבוהים. חיה ויחידה זה המקיפים. נפש, רוח, נשמה, זה פנימיים, זה בתוך הגוף. חיה ויחידה זה מקיפים, מעבר לגוף. נכון, אז יש בחינות של בחינות. ואם כי אימא גם כמקיף, כלומר נשמה, היא כבר מתחילה להיות מקיף, אבל יש חלקי נאי שבה שנכנסים תוך הזה, והם בחינת פנימיים כידוע. כלומר, זה ממה הוא בנוי? ממחיצות של אימא, של הנאי שלה, שיורדות לתוך זה, נכנסות בתוך זה. אם זה לא מובן, תשאלו, כן? ולפי סדר העולמות, הרי שחיה בחינת הצילות, נכון? זה חוכמה. חוכמה והצילות זה האינוח. ויחידה, בחינת אדם קדמון, עוד יותר גבוה. אק, כתר. וכבר כתב האריזה כי עולמות ביה, כן, החיצוניות, בריאה, יצירה, עשייה, הם בחינת נוקבה כלפי אורות האצילות שהם זכר. ואם כן, אור המקיף הוא זכר, ואור הפנימי הוא נוקבה, עוד פעם. וזה הביור שכשיש דבר חוצץ בין המקיף לבין היושר, אין ייחוד של זכר ונקבה, כי אין המקיף, הזכר, מאיר בנוקבה, ביושר. זאת בעיה? כל פעם שאנחנו לא מבינים משהו, זה בגלל שהיושר והעיגולים לא התחברו אצלנו. לא עשינו חיבור ביניהם. מתי מופיע החציצה הזו? היא תמיד נמצאת. רק אפשר להוריד אותה. היא תמיד נמצאת. החציצה היא בעצם מונעת מאיתנו לראות את האור. כן, ברגע שהקדוש ברוך הוא מסיר מאיתנו את הלוט, בגלל שעשינו עבודה רצינית, מדי פעם זה יוצא, פתאום אתה מבין הכל, אתה תופס דברים שלא היית תופס לפני כן. כשהולכים לשורש, לצמצום. היה צמצום. כן. ואז... הצמצום עצמו הוא שורש העניין הזה. אבל הוא גם שורש של המקיפים, הראשים. זה כאילו אותו בחינה, אני... בסדר, בסדר. זה לא בדיוק אותו עניין. כן, זה לא בדיוק אותו עניין. כן, צריך להיכנס לזה ממש בשיעור. אני לא רוצה לענות על רגל אחת. וכשאין מצרים, אז נעשה ייחוד. זה הייחוד האמיתי. כלומר, אין ייחוד מחוץ למקום האמיתי. אין ייחוד. לכן אין שמחה. ברגע שאין שמחה, אין ייחוד. אם אין ייחוד, אין שמחה, אין נבואה. הרי כדי לנבוא צריך להיות בשמחה. לכן אין נבואה בגלות. הרמב״ם אומר, אין נבואה בגלות. אלא אם כן זה עבור ארץ ישראל, או שזה בתוך ארץ ישראל. כי שם העיקר השמחה. ולכן נקרא יעקב אשתם יושב אוהלים. דווקא יעקב נקרא אשתם יושב אוהלים. אגב, איך יכול להיות שיש נבואה בכלל בזמנים שלנו, אם אנחנו, הזמנים שלנו, המציאות שלנו מבחינת יציאה מגן עדן. יציאה מ... בסדר, אז יש אתה מבין כאן, לפי השאלה שלך, שהיציאה, כמו כן הכניסה, היא בהדרגתיות, ובכל מדרגה יש שלבים. כלומר, יש עובי גם לדלת. דרך אגב, בגמרא בשבת, כן, גם שם עושים חשבון אם אתה באובי או אתה לא באובי. אם היד שלך כבר יצאה עם משהו או היא עדיין באובי של הקיר. זאת אומרת שזה לא לבן או שחור. זה כנראה מה שיעקב השאיר שם. כן? התחום האפור. שהוא מחבר יחד שניהם מלשון תמימות. זה התמימות. מטעם זה בית המקדש נקרא בית על ידי יעקב. למה דווקא בית? למה הוא קרא לו בית? אברהם קרא לו שדה ויצחק קרא לו אברהם הר ויצחק שדה. כי הוא הגורם. היה כזה אחד, יצחק שדה, לא? בית יוטב, שתי קודשים. כן, נכון. כי הוא הגורם לחיבור השלם בין זכר ונקבה. כי איפה מתחברים זכר ונקבה? זה נקרא בית. אין בית אלא אישה. ולעתיד לבוא שתכלה הרשעה מן הארץ, ייקרא בית. זאת אומרת, אנחנו חוזרים למדרגה הזאת, הנשית.
על שם בחינת יעקב שאין בו דבר חוצץ. כלומר, מקיפים. וזה מה שאמרו חז"ל, גוי ששבת חייב מיטה. למה? משל למלך ומטרונה שיושבים, מי שמטיל כסותו ביניהם חייב מיטה. והוא, כי הגוי ששבת נכנס בין היושר למקיף ומפריע לאיחוד. מה אתה נכנס לתוך השבת, לתוך התחום שזה לא שלך? אתה כמו באמצע הזה, אתה מפריע. זה נקרא מלך ומטרונה. הזכר והנקבה, אסור לשים חציצות ביניהם. כלומר, אל תמנע חיבור של קודשא בריך הוא וכנסת ישראל. עכשיו, אל תזרקו את הקליפה הזאת כאילו זה איזה מישהו שאני לא מכיר. זה כל אחד מאיתנו יכול ליפול למדרגה הזאת, חז ושלום. להיות אחד שאו לא תופס מקום ואז הוא מחבר ביניהם, או חז ושלום נמצא באמצע שם, מפריע. לקודשא בריך הוא להתחבר עם השכינה. בגלל זה אומרים שמישהו מתגייר שהוא לא גייר, צריך לתת לו לחלל שבת לפני הגיור. לא, כן, חייב לחלל שבת לפני, תמיד. כן, כן. נכון. וכשהוא מתגייר הוא בעצם אומרים לו צא. כי מה זה להיות גר? לא להיות. אז מה זה להתגייר? לצאת מהעולם. גרים. כלומר, להיות יהודי. מה זה להיות יהודי? להיות גר, להיות זר. אבל גם כן תושב. מעניין. כן, גר ותושב אנוכי עמכם. תנו לי אחוזה. כי אני לא מפה. זה לא מאומות העולם. נכון. הוא לא מאומות העולם. אמרנו, היום הבוקר, כן, אומות העולם ישראל. אז תנו לי אחוזה. תן לי אחיזה. בקרקע. כל ישראל יש להם חלק איפה? העולם הבא. אנחנו צריכים גם לעבוד על חלק כאן, למצוא מקום בלי להפריע. אתם לא רואים? כל הזמן דוחקים אותנו ממקום למקום. כל היסטוריה של כל עם, כשאתה לומד על היסטוריה של איזה עם, זה על הארץ שלו. אתה לומד על היסטוריה של עם ישראל, זה בכל מקום בעולם. כן? והדרך העבודה, יש לומר, כי אור המקיף הוא בחינת הרצון והתשוקה, שיש לאדם לעלות כל בחינת הרצון והתשוקה, שיש לכל אדם לעלות כל פעם יותר. זה נקרא העניין הזה של המקיף. כל הזמן יותר. בשלב זה אני גם מנצל את ההזדמנות כדי להתפלל שהקדוש ברוך הוא יציל את כל הישראלים וכל היהודים שנמצאים שם בכל הבלגן הזה בהודו, בעזרת השם שישתחררו, שיוציאו אותם ויחזרו, בעזרת השם, לחופש, בעזרת השם יעלו לארץ ישראל כולם. ולהתקרב יותר להקדוש ברוך הוא. זה נקרא לעלות. ובעת שיש הפסק בין המקיף ליושר, יש פגם בכלות הנפש להתקרב אליו. אתה לא מבין, אתה פשוט סגור. כן? למרות שהיום סגור ופתוח, כן? הכל... זה המונחים של היום, כן? הוא קצת סגור, ראיתי אותה, היא קצת סגורה, כן? הכל במונחים של פלדלת. אתה לא יודע אם סגור, פתוח, אתה לא יודע אם... כן? אבל זה המילים, כן? אלו המילים של היום. אבל כשיש אור מקיף, אז מתעוררת התשוקה אליו יתברך. ולכן בשבת נקראו כנסת ישראל קלה. מלשון קלתה נפשי. לחדודי לקראת קלה, שעל ידי הסתלקות המפריעים, יש להם תשוקה להידבק בו. כלומר, בשבת אתה יותר קרוב לקודשא בריך הוא, למה? התנתקתו מהבלגן הזה באמצע, שחוסה את כל הזמן. וכן הוא בלימוד התורה, שנקראת מאורסה. כן, כמו שכתבו חז"ל, כן, תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, אל תקרא מורשה, אלא מאורסה. שעיקר עניין מאורסה, שנקראת קלה משום שיש לה תשוקה להתחברות עם בעלה. מתי זה קורה? כשמורידים את המסתיר, את המפריע באמצע. וכן, על ידי לימוד התורה, שמסלק המונעים, זאת אומרת, על ידי האור המקיף. אז יש לישראל תשוקה לקרבת אלוהים. זה נקרא שיעקב איש תם יושב אוהלים, זה אנחנו. אנחנו צריכים להיות מהסוג הזה, שעל ידי הלימוד שלנו בתורה, אנחנו בעצם גורמים לסילוק הקליפה באמצע, ואז חיבור הישר והמקיף, ומזרזים את התהליך, כן, מהרה, להגיע לעניין הזה של וזה ירננו שמו במחול. יהיה רצון שנזכה בעזרת השם לעניין הזה בקרוב.
שעם ישראל מתחיל להתעורר בכל מיני בחינות, ואנחנו רואים שהיושר והעיגולים מתחילים להתחבר. קראנו לזה במונחים אחרים, כן? רק כדי לקשר את הדברים שתבינו. זה הנצח והחולף, זה היום והלילה, זה השמיים והארץ, זה הזכר והנקבה. כל הבחינות האלה זה החיבור ביניהם. או זה עיר אנפין ונוקבה בתורת הקבלה. אז אסור שתהיה חציצה ביניהם, ואסור לנו להיות להוות את החציצה הזאת. אז תמיד אנחנו צריכים להיות ולא להיות. כן? לא להיות או לא להיות, כמו שאמר אותו אחד. להיות ולא להיות. לא או זה או זה. לא לתפוס את המקום של האור האלוהי. אנחנו רק מתווכים כאן, מגלים מה שאנחנו, אבל אנחנו נעלמים מיד. והאיש משה ענב מאוד. לכן האור עובר דרכו. יהיה רצון שנזכה גם לזה אנחנו. תודה רבה. זכילה בכבודכם.